מה שאני רוצה להעביר בסרט הזה ולשתף תחושת דחיפות עליונה, אפשר להגיד, דחיפות בהגנה עצמית ותוספת של מודעות למה שקורה בסביבה שלנו. קודם כל, אנחנו מסתכלים על סביבה שהיא בהתמוטטות, מערכת היא בהתמוטטות. הדבר הקיצוני ביותר שיכול לקרות מהפרספקטיבה הזאת, שאנחנו מקבלים שירותים כמו חשמל, שהדבר הזה ייפסק. והוא יתפסק ללא ספק בימים קרובים ובתקופה הקרובה, כתוצאה מאירוע שמשי. זאת אומרת שהשמש היא שולחת גל של להבה, אפשר להגיד להבה, מין התפרצות שמש, והדבר הזה יודעים בוודאות שהוא בעוצמה מסוימת ישרוף את מערכת התקשורת קודם כל, ואחרי זה את מערכת החשמל יחד עם זה, כולל את האינטרנט, כולל הטלפון הזה שאנחנו מחזיקים, משתמשים. ביחד עם זה תיפול כל מערכת השליטה שהמערכת הזאת מאפשרת למי שבנה אותה. כשאנחנו הקורבנות של השימוש במערכת הזאת, המערכת הזאת משדרת לנו תדרים וצלילים, מי שמודע לזה פחות או יותר, בעוצמה שיכולה להרוג אותנו תוך 70, 80, 90 שנה, זה בטוח, זה נבדוק. המערכת הזאת היא מייצרת צלילים רוסניים, תדריים, סאבלימינליים, זאת אומרת שהם עובדים בסביבה של voice to head, קול לגולגולת, שבעצם התדר הזה הוא מהדהד את הגולגולת שלך בצורה שאתה תשמע צלילים, את הצלילים האלה. המערכת הזאת למדה את הצלילים שאנחנו מייצרים לדרגה כזאת שהיא יכולה לדבר בקול שלנו ובקול איזשהו, היא יכולה לגנוח, היא יכולה להישמע כמו אופנוע, היא יכולה להישמע כמו דרון, היא יכולה להישמע כמו מכשיר כלשהו שעובד, היא יכולה להישמע כמו מערכת תופים שמתופפת כל הלילה, היא יכולה להישמע כמו כל דבר ש... אתה יכול לתאר עצמך, אתה שומע. והדבר הנוסף בזה שהתדרים האלה משפיעים עלינו פיזית, לא רק אנחנו שומעים אותם, זאת אומרת שהם הורסים לנו את מערכת העשבים בעיקר, הורסים לנו את האור, בגלל שהאור שלנו בצורה לא מודעת מגיב לדבר הזה לפעמים בצורה של פריחה. בשריפה של אור, השמש מתחילה להיות פחות ופחות נעימה להיות בחוץ, גם כן כי היא מבהירה את המנועים ושלחת קרינה יותר ויותר חזקה. באותו זמן מה שאני עושה זה אני נהיה מודע לכל זה וממשיך לחיות בתנאים הכי טובים שאני יכול. בקיצור, זה היה הצהרה מלומדת על דבר שרציתי לדבר עליו ולא מצאתי דרך אחרת
אלא לשים את הדבר הזה כמו שהוא יושב לי בראש לפניכם, להגיד ככה וככה וככה. אז אני אמשיך ואגיד שגם כן מתוך המסגרת המובנית של האירוע הזה שאנחנו מסתכלים, ככל שאנחנו לומדים על המבנה שלו יותר, גם מבחינה של המלחמה התדרית, מה היה פה בעבר, מלחמות תדריות, ואיך בעצם אטלנטיס שקעה כתוצאה משימוש בטכנולוגיה כזאת. אז אני, על הרקע הזה, המצב כרגע הוא, מבחינה גיאו-קוסמית אפשר להגיד, שכדור הארץ עומד בפני היפוך כתבים, כשהתוצאה שלו יכולה להיות אחד מארבע תוצאות. וזה אני חושב יהיה השם של הסרט הזה, זה יהיה אפשר להגיד שריפה, מבול, חושך. ואור. ברגע שכדור הארץ עושה את ההיפוך, זה קורה ביום אחד, זה מתחיל, אם זה במקרה, בוא נגיד זה לילה, ואתה נמצא במקום שאתה מקבל חושך 24 שעות מעבר למה שהיה צריך להיות בוקר, הבוקר לא הגיע, במקום זה החושך נמשך. הדבר השני שאתה מקבל, בצד השני של כדור הארץ, בדיוק אתה מקבל אור כל היום, השמש עומדת באמצע השמיים כמו שכתוב במקורות באיזה מקום, ועומד אדום, ואתה מקבל התעצמות של שמש באותו יום, בחוץ שהשמש היא מאוד פעילה, זאת אומרת היא יורה כמויות עצמי בעצם בהתפרצות כללית במקומות, בגלל מה שהיה בפעמים האחרונות שזה קרה, זה קורה בדחיפות של 6,000 שנה ו-12,000 שנים. זאת אומרת, ב-12,000 שנים יש בדרך כלל אירוע חזק יותר, ב-6,000 פחות חזק, ואחרי זה בחלוקות שלהם, עד לכמה שאני זוכר, כל 175 שנה יש אירוע באיזשהו רמה בעוצמות, יותר קטן. עכשיו אנחנו מתקרבים לאירוע שקורה פעם ב-12,000 שנים, או יותר נכון, מדויק אירוע שקורה פעם ב-26,000 שנים. אני מוסיף סרט שבו המקור, בו הבסיס לתוכן הזה, ולבסיס הרבה יותר רחב, בגלל שאני לומד אותו הרבה זמן, שנים על גבי שנים. אני אוסיף באינפורמציה על הסרט, וכדאי לכם לראות את זה, למרות שזה באנגלית, זה מומחים שמדברים ומתארים את זה באנגלית, ששפה יותר אינפורמטיבית. בקיצור, אני רוצה להסביר איך אנשים יכולים, אנשים שנמצאים באזור של חושך 24 שעות, איך יכולים להחזיק מעמד למשל, אם יש לך תנור עצים או מקום שאתה יכול לחמם עם מדורה, אם יש לך במקום הזה, הוא סגור ככה שהוא לא יקבל קור
והטמפרטורה עלולה לרדת הרבה מתחת לאפס. יש לך 24 שעות, או לך, יש לכם 24 שעות, לכם ולמשפחה שלכם, אולי לכמה חברים, ולהחליט על איזה חדר שאתם מתמקמים, ושם יהיה התנור, זה יכול להיות גם תנור נפט, או דלק. אני מעדיף עצים כמובן. אז אני אוסף עצים ובנינו ביחד. בסופו של דבר חצי שנה לקחנו לבנות תנור מבוץ, קוב, זה לא בוץ רגיל, זה בוץ מעורבב בו כמה דברים שמחזקים אותו ועודדים אותו יותר, כמו קש מרוסק וחמר וחול של בניין לבן. כמויות מסוימות אתם צריכים ללמוד איך לעשות קוב, זה לא מסובך. אפשר לעשות תנור בוץ גם איך קוראים לזה? אדמה אדומה, חנרה. וזה לוקח זמן לבנות כזה תנור. אם יש לך תנור ממתכת, עם ערובה שאתה יכול להוציא ולבנות מבנה ולארגן בתוך החדר הזה תנאי שינה, בוא נגיד לכמה אנשים שצריכים להיות שם, ומזון בשביל יום שלם, שזה יום שלם זה לא הרבה, אבל שיהיה משהו טעים, אולי קפה, אולי אתה יכול לעשות קפה על האש, לא? בשביל זה טוב אש. ולבשל אם אתה רוצה משהו, אם טוב שיהיה מיצים, משהו, איזה מיץ שאתה אוהב, ולהעביר את הלילה הזה בכיף, לדעת. שהשמש לא חשכה לגמרי, אלא היא תחזור. אחרי 24 שעות, יממה, זה הרבה זמן שחוסר אור יגרום, מה שחוסר חושך יגרום. אני חושב שאני אעשה את הפירוט בסרט הבא, זה יהיה עכשיו הקדמה להיפוך הכתבים, אפשר להגיד את זה מבחינה אינפורמטיבית. אז עד כאן, ההמשך, תכף אמשיך.